בוא דמי, תזכור אותי אחלה. מה קורה? מה קורה? מה שלומך? ברוך השם. נהיית, אני הופיע לך פה פתאום, מה אתה אומר? החלטנו להחליף את הביקורי בית וביקורי עבודה, כי לפחות שם אנחנו מוצאים אתכם. מה אתה? תלמיד. תלמיד! אתה זוכר את זה? באתי להזכיר לך, רק להזכיר לך. אתה עובד ואתה לא, והכל בסדר. אני האחרונה שיפגע לך בעבודה. אבל בוא, אל תפגע לעצמך בסיכוי שלך לסיים עם תעודה. אתה בשנה האחרונה שלך, אתה בי"ב. סיבה פרץ היא מנהלת בית ספר טכנולוגי, בית ספר שבשגרה נלחם על כל תלמיד. כל גל כזה של קורונה מרחיק את התלמידים מבית הספר, לפעמים, לתמיד. כמה זמן לא היית בבית הספר? כבר לא זוכר. למה אתה לא הולך לבית ספר? כי אני עובד. אבל אתה יודע, יש לך את כל החיים לעבוד. זה מקצוע שאני עובד בו, זה מקצוע מאוד מחייב. מכירים אותי בכל העיר. למה יש לי ללכת ללמוד? בוא נראה. 7 מתוך 22. בוקר טוב, נסיכה. מה שלומך? היא אמרת לי, המנהלת, מחר אני באה. את באמת לוקחת את זה איתך ללילות? את לוקחת את זה הביתה? מה זה ללילות? ההתכתבויות שלי זה בלילה. אני יודעת באיזה שעות אני משיגה אותם. בואי, 2-3 הם מתעוררים, מתארגנים לעבודה, 4-5 הם בעבודה, אני לא אפריע להם, אוי ואבוי, יעיפו אותם. בסדר? מתי? מ-12:00, 1:00 בלילה. אני רבע שעה, אבל אני ממש תגעת. כאילו, אני רוצה לצאת בחוצה. ויש שיעורים שבכלל אני יושבת בחוץ, ואני לא מסוגלת להיכנס לשיעורים. אני לא מסוגלת לעשות 5 שיעורים ביום. באוגוסט האחרון שידרנו כאן כתבה על התלמידים שנשרו ממערכת החינוך. זה אומר שהם לא מגיעים בכלל, או מגיעים ולא נכנסים לשיעורים. מספרם אז עמד על 30,000. בשבוע שעבר בוועדת החינוך בכנסת הוצג מספר עדכני. אתה אומר שיש לך 90,000 נושרים גלויים. נמאס לך? מבית ספר? מה שכזה. אתה לא כשהתחיל הגל הראשון של הקורונה, היה את הזומים ההתחלתיים, רק התחיל הכל, ואני לא נכנסתי לאף שיעור. מאז בעצם כבר לא הצלחת לחזור? לא, כבר לא, כאילו, לא החשק. הייתי יותר מדי בתוך הבועה הזאת של לא ללמוד. תומי הרגיש שהוא מאבד אחיזה, לא יכול היה לסבול את התחושה שהוא כבר לא מבין הכל, כבר לא מצטיין, הלחץ הנפשי היה גדול מדי. שנתיים נלחמו עליו. עד שהם יחולו. אז מה אתה עושה היום? איך אתה מעביר את הזמן? היום אני עובד בחברה שאבא שלי עובד בה. מתעסק בחציבת מטבעות, מטבעות דיגיטליים. אני חושב שזה העתיד, ואני חושב שצריך להתחיל עם זה עכשיו. אני קם עם חיוך בבוקר. אני מרגיש שכיף לי. אהלן, תגידי, איך את עם מה שקרה לתומי? היא עדיין לא מעכלת את זה, אולי אנחנו, אני בן אדם והמשפחה שלנו, שהם הישגיים, אנחנו לא מבינים. מה זה, ילד פתאום באמצע החיים, עוזב את הלימודים? אני עובדת מהנדסת בהייטק. בעלי גם בחברת הנדסה, ואנחנו לא יכולנו לקבל את זה. זה בכי. אני לא אשקר לך. זה התמוטטויות עצבים כאלה. ובסופו של דבר, אני חושב שהפסיכולוג שלו אמר לו, אתם רוצים לאבד את הילד או שאתם רוצים שהילד יהיה איתכם? אמרנו שאנחנו רוצים ילד מאושר. כרגע אני קיבלתי את החיים שלי חזרה בחודשיים האחרונים. אני מרגישה שקיבלתי את הילד, שזכיתי בילד, שהפסדתי את השנים הטובות האלה איתו. למה? כי כל הזמן היה מתח? היה מתח מטורף. היה מתח מטורף, הוא לא רצה להישאר בבית. הקב"סים, קציני ביקור סדיר, הם אלו שצריכים להביא את הילדים בחזרה. כל קב"ס מקבל 100 תלמידים שיהיו תחת אחריותו. עכשיו, לכל קב"ס יש בין 150 ל-200 תלמידים. אנחנו מוצאים אותם לפעמים לא מקולחים, לא רוצים לצאת מהחדר, לא רוצים להרים את הראש ממסך המחשב שלהם. אני ראיתי ילדים כאלה שהם חיוורים מאוד כי לא ראו אור שמש. וזה התפקיד שלנו, למצוא את הכלים, למצוא את המשאבים, לאתגר את עצמנו, לא לוותר עליהם. בסוף מה שמצליח, אם את שואלת אותי, זה התחושה שלא ויתרו עליי. לא ויתרו עליי. ואז אם מישהו אחר לא ויתר עליי, אני לא אוותר על עצמי. כשהחברים של שקד נכנסים לעוד שיעור או יוצאים לעוד הפסקה, היא רצה. באה לבית הספר רק כשיש דגבור או מבחן, האימונים עוזרים לה להשלים את מה שנשבר בשנתיים האחרונות. אני יכולה להגיד שהקורונה הזאת רק חיזקה אצל כולם את המקום של הלבד.
הגעתי למצב של דיכאון. פשוט זה הגיע לשלב שאני מרגישה לבד. יש חברים, וגם יש את האנשים שאוהבים אותך, והיו לי, ועדיין יש לי, ואני באמת אוהבת אותם, אבל זו תחושה כזאת שאני יכולה להגיד שכמעט כל חבר וחברה ובן אדם שאני פוגשת, שפשוט מרגישים לבד. זה יכול להגיע למקומות נורא קשים, של דיכאון שלא, כאילו של דאון, שלא של חודש, חודשיים ועובר, של שנים. ואם אין את האנשים הנכונים סביבך שבאמת אוהבים אותך ומחזיקים אותך ורואים אותך באמת כמו שאתה, אתה נאבד. ואז גם באמת נושרים. התפרצות של קורונה בבית ספר ברחובות. התפרצות בתיכון הגימנסיה בירושלים. עלייה מדאיגה במספר הילדים שחווים חרדה ודיכאון בגלל הבידוד. ובעצם אי אפשר לשפוט אותם. הילדים האלו עברו החלטות ממשלה לא הגיוניות, הנחתות, הנחיות מבולבלות. הם היו בבית יותר מדי זמן, ועכשיו משלמים את המחיר. לא יודעת אם זה טוב או רע, אם תעשי כתבה בעוד כמה שנים, אי אפשר לדעת מה יצא ממנו. אבל יש הרבה אנשים מוכשרים שלא סיימו בית ספר והצליחו בחיים, אז אנחנו מקווים לטוב. אבל אולי גם זה מה שיעשה אותם חזקים יותר, ובטוח שעבור אף אחד מהם זה לא מאוחר. מטריד אותך שתהי בלי 12 שנות לימוד, בלי בגרויות, שזה יפגע לך בעתיד, בגיוס לצבא. תהיה לי. אני יודעת שהיו קשיים, ואני יודעת שיש את הקורונה, ואני יודעת שהייתה תקופה שרגשתי לבד, וגם בדיוק התחלתי בית ספר חדש, והכל ביחד, וזה... ואני יודעת שתהיה לי.